שלום וברוכים הבאים, ביחד איתכם כאן אסף הנאמן הלל ואיתי אלעד אדר, חבר וקולגה, ואם ראיתם את הסרטון הקודם גם דיברתי על זה שהוא מתחרה שלי, בכלל חגיגה. אנחנו כאן בעוד פרק של תובנות עסקיות, ואנחנו רוצים באמת, מי שלא ראה את הפרק הקודם אז סיימנו אותו בזה ששאלתי את אלעד. אלעד יש את חברת סקסס, שזה חברת ייעוץ עסקי מובילה מאוד במשק הישראלי, הרבה שנים עוזרת להמון בעלי עסקים. יש כאן לנו כאן במדינה באזור 400 אלף בעלי עסקים, חלקם הקטן אמנם מקבלות ייעוץ מאלעד, גם מנסיקה עסקית מהחברה שלי, ואנחנו כאן בכמה ככה טיפים מאוד מאוד טובים לבעלי עסקים, משלבים ביזנס וויל פלז'ר. ביזנס וויל פלז'ר, נכון, הרגע חזרנו אמנם יום שני היום, אבל זה חג. אלעד לקח אותי לאיזה סיור עם, איפה החולצה שלך? רואים את החולצה? של... אתה האדום. כן. זה לא מה שאתם חושבים, זה... זה לא את האדום באמסטרדם. חבר'ה שאוהבים לנסוע לראות נרקיסים ואירוסים בדרכים. חבצלות בדרכים, אוהבים באמת את הספורט המוטורי. חוויה, חייב להגיד לך חוויה, כאילו, ממש נהניתי, אני אדרנלין למעלה. בא לי לגלוש עכשיו לעשות איזה משהו. פעם באה אתה לוקח אותי לגלוש. טוב, סיימנו קודם את הפרק קודם, שאלתי את אלעד, זה נראה כאילו אתה היית שם מאז ומעולם, יש לך חברה גדולה, יועצים, מחלקות, לא יודע אם הייתם במשרדים של אלעד, זה חתיכת משרד, יש לו משרדים בשלושה ערים בארץ, והמשרד בתל אביב הוא מאוד מאוד מרשים, זה נראה כאילו תמיד הצלחת, כאילו אתה בטופ, תמיד הצלחת. האמת שמסתתרת מאחורה, או כשבעלי עסקים באים קטנים, באים ורואים את זה, אומרים לעצמם, הוא כבר שם כן. למעלה. אבל האמת היא שעוברים הרבה אתגרים בדרך, ורוב בעלי עסקים שבאים אלינו באים בגלל הסיבה הזאת, יש להם אתגרים, הם רוצים להגדיל את העסק, והם באים לקבל ייעוץ עסקי. איך אתה, אלעד, כשיש לך אתגר בעסק, כשיש לך בעיה, כשיש לך משהו שאתה יודע, אבל לא משהו קטן, משהו שהוא מהותי, איך אתה פותר את הבעיות האלה? איך אתה עובר אותם? מה מניע אותך בכלל לפתור? קודם כל, אני צריך, יש לזה כמה אספקטים, ואני אענה ואחרי זה נשמח שתפקס אותי, כי אני יכול לדבר על זה הרבה. קודם כל, אחד הדברים, זה סביבה מאוד תומכת, זה עובדים, זה אישה, זה אנשים שרוצים שתצליח. חשוב להקיף את עצמך באנשים שרוצים שתצליח, כי אז גם אם אתה טיפה מאבד אנרגיה, יש מי שיתין לך את הבטריה. אז אתה חייב לבנות צוות מאוד מאוד תומך. אתה צריך לשתף. רגע, עכשיו יש לי בעיה. יש לי נגיד בעל או אישה בבית שלא תומכים, באים אלינו הרבה כאלה. אויב מבית זה עובד הגרוע ביותר. אתה חייב לחבר אותו למטרות שלך, וזה אומר שאיפשהו בדרך אתם איבדתם את השאיפה המשותפת. אחד הדברים החשובים, אני אספר לך סיפור. כשאני התחלתי לפתוח סניפים בחול, היום יש לי 15 סניפים בעולם, וכשהתחלתי לטוס זה דרש ממני המון המון להיות בחול. גם עוד יומיים אני טס לארצות הברית לשבוע שלם, ומי שלא יודע, יש לי בבית 5 ילדים, וזה כולם מאותה אישה, ואישה אשת חיל שעוזרת ומגבה אותי, אבל זה לא היה ככה בהתחלה. כשהתחלתי לטוס, אשתי הייתה הגורם העיקרי שהכשיל לי את הטיסות. מאוד רציתי לטוס, ואמרה לי לא, אני לא מסכימה ואתה תעזור לי, ואז היינו עם תינוק, ואמרתי אין מצב שאתה ממשיך. ואז נתן לי טיפ מישהו, הוא אמר לי תשמע, היא יודעת למה אתה טס? זאת אומרת, לעבודה, אם אתה לעבודה זה בשבילך, זה לא בשבילה, אתה יכול להישאר בארץ ולהרוויח כסף. אז למה אתה צריך לטוס? ועד שלא הבנתי שאני צריך לרתום אותה למטרה המשותפת, למה אני עושה את זה? זה לא יעבוד. ופשוט חזרתי לארץ והסברתי לה שהסניפים בחול זה הפנסיה שלנו. זה ההכנסה הפסיבית. כל סניף כזה משלם לי תמלוגים ולא רק מזיכיון שהוא קונה. ובעצם זה הפנסיה שלנו, ובעצם זה יאפשר לי לבחור אם אני רוצה לעבוד או לא לעבוד וכמה לעבוד. פתאום היא אמרה, וואי, עכשיו אני מבינה, וגם אמרתי, תראי איך זה, יש לנו מטרות מסוימות, דברים, נכסים שאנחנו רוצים לקנות, תראי איך זה מקדם אותנו, כל זיכיון שאני מוכר משלם מאות אלפי שקלים, ויש לנו בנוסף לזה עכשיו את כל ההכנסה מהזיכיונות, וזה יעזור לי להתפתח, והיא אומרת לי, אם זה ככה, אז אני תומכת, ופשוט הגדרנו ביחד מדיניות שתהיה מקובלת על שנינו. וזה חשוב מאוד, הגדרת שאיפה ומטרה, אז זה בבית. בעסק, גם אתה צריך שלעצמך תהיה שאיפה, ואם השאיפה שלך רק לעשות כסף, שאיפה שמהר מאוד אתה תחפש מקומות אחרים, כי ברגע שיהיה קשה, רוב בעלי העסקים משתמשים בעסק כאמצעי ליצור כסף. נכון. ואם אתה באמת לא נהנה ומחובר לעשייה שלך, מהר מאוד אתה תזגזג. זה בערך כמו להחזיק זוגיות רק בשביל הסקס.
אז בסדר, בסלב וסלב אתה אומר, למה צריך את כל הכאב ראש הזה? אני אלך לנערת ליווי, כאילו ישלם כסף, יפתור את עצמי מהכאב ראש. אנחנו לא מחנכים פה לתרבות רעה, חברים. אני רק משתמש בדוגמה הזאת, כמה זה מוחשי. אתה אומר, אבל בשלב מסוים, זה לא באמת תחליף לזוגיות. אם אתה בונה עסק, תבנה עסק ותתמיד, וכמה אנשים אנחנו רואים שלא מתמידים? זה מאוד קשה, אתה יודע, זה מאוד מובן מה שאתה אומר. אני בעל עסק קטן, אני רואה רק את הלקוח הבא. אני לא גומר את החודש. אני קשה לי. אתה מדבר איתי על דברים גבוהים מדי. כשאם מישהו שרץ מרתון, אם הוא כל פעם מסתכל איך לגמור קילומטר, זה בעיה. אם הוא מסתכל רחוק, אתה יודע מה, למה ללכת רחוק? אם אני עכשיו נכנס לסיבוב, היום בבוקר נסענו במהירויות גבוהות, הגענו לפחות ל-91 קמ"ש, ואני יכול להגיד לך שבסיבוב, כשאתה נכנס מאוד מהר, אסור לך להסתכל על הרכב מולך, אפילו שנסענו בשיירה, ואסור לי להסתכל על הסיבוב, אני צריך להסתכל על היציאה מהסיבוב. אם אני לא אסתכל רחוק, אני לא אכוון את מה שאני עושה עכשיו להגיע לאן שאני רוצה. וזה אותו דבר בעסק, אם אני לא אסתכל רחוק לאן שאני רוצה, אז אני לא אוכל להתמיד ולא יעבור, ואני אוותר מאוד מאוד מהר. תציבו לעצמכם מטרות רחוקות. אפילו אני איתך בשיחה, היום, היה לי שאלות אליך, בסדר, אסף, מה שאתה עושה עכשיו זה מעולה. מה השאיפות הלאה? וכמה פעמים חזרתי איתך לשאלה הזאת היום? כן, כן, נדענו אותה. נכון? כי אני חושב שרוב האנשים יותר מדי מתפקסים באיך לעבור את המע"מ, איך לשלם משכורות, איך לקנות את האוטו, במקום להסתכל רחוק ובאמת לבנות עסק. מה זה רוב האנשים? אני חושב שכמעט זאת המחלה. בדיוק דיברנו, סיפרתי לילד שאשתי... אשתי שכירה, היא עובדת 15 שנה באותו מקום, אלא איך אתה אמרת לי? אני מאוד מעריך אנשים כאלה, אין הרבה כאלה, רוב האנשים, כאילו, שנתיים, שלוש, זהו, מציתי את עצמי, כאילו, עכשיו אני מכיר מישהו שעובד בעסק, והוא אמר לאבא שלו, אבא שלו פשוט לקוח שלי, ואני במקרה מכיר גם איפה הוא עובד, והוא אמר לאבא שלו, תשמע, אני מתחיל לחפש משהו אחר, כי מציתי את עצמי, כבר כמה פעמים הייתי המוכר הכי טוב באותו חודש. זה נקרא למצאת עצמך? תיצור את עצמך מחדש. אז מה אם היית מוכר הכי טוב? הוא היה רק כמה פעמים. הוא לא מוכר הכי טוב ב-30% יותר מכולם כל הזמן. כן. כמה פעמים הוא באמת הוכיח לעצמו שיכול להיות שזה בן אדם שלא במתחום המחירות. אז בשבילו, כנראה זאת הייתה השאיפה. להצליח למכור יותר מזה שלידו. הוא בסדר. כן. הוא סימן וי על ה... אבל תגיד, אחי, זהו, זה השאיפה שלך. תיצרו את השאיפות שלכם מחדש. ויש ציטוט מאוד יפה של מיכלאנג'לו. אומר, הבעיה של רוב האנשים זה לא שהם מציבים לעצמם מטרות גבוהות ולא מגיעים אליהם, אלא שמציבים לעצמם מטרות נמוכות וכן מגיעים אליהם. אז תציבו לעצמכם מטרות ממש גבוהות, לא מטרות נמוכות שקל מאוד להגיע אליהם. באמת, כן. ככה מפתחים עסקים. אז איך אתה, מאיפה אתה שואב אנרגיה? שאלה מעולה. תן איזה טיפ ככה לבן אדם. מעולה, אתה יודע, אני באמת בחנתי את עצמי לפני כמה זמן, ואמרתי לעצמי, אני שואל את עצמי שאלה אחת. האם הייתי עושה את מה שאני עושה גם אם לא היו משלמים לי על זה כסף? או, וואו, איזה שאלה יפה. או נהפוך, אם הייתי זוכה עכשיו בלא יודע מה, ב100 מיליון שקל, האם הייתי עושה לעשות את מה שאני עושה? אוקיי? כאילו, התשובה היא חד משמעית כן, כי כשאני הולך, כשאתה הכרת אותי, לא הייתה לי חברה, הייתי one man show. נכון. נכון? ועשיתי את אותו הדבר, נתתי ייעוץ לעסקים, עשיתי... ואז אמרתי, רגע, גם כשלא היה לי כסף עוד לפני אפילו שהכרתי אותך, עדיין עשיתי את זה. גם עשיתי את זה, זאת אומרת, זה משהו שאני אתן. הרבה התמדה, כן. נכון. יש משפט ששמעתי גם אחד שאמר לי, אסף, השוק ישלם לך גם על הזמן שאתה נמצא בו. זאת אומרת שגם אם אתה אהבל גמור, וואו. אבל אתה מתמיד, נכון. השוק ישלם לך על זה כסף. גדול, גדול, זה כל כך נכון. איזה משפט מדהים. מדהים. עכשיו, ורוב האנשים, באמת, המחלות שלנו, המחלות של רוב האנשים, זה היה זיגזג הזה, זה כל דבר נראה יותר נוצץ, יותר טוב, אבל יותר... אבל אתה יודע מה, אתה רואה את זה אפילו על תרבות הגירושים. כשההורים שלנו, סבא וסבתא שלנו, לא היו כזה שיעור גירושים. אז נכון. פתאום אנשים כבר התקלקלו, הם פשוט לא נלחמים מספיק. וזה מסר לחיים, אתה רואה ילד בחוג, ואני כשהייתי בחוג ג'ודו, עזוב שההורים שלי היו בג'ודו, אבל כאילו זה היה לא הולך לך תתמיד, ואני כאילו באליפות ישראל הראשונה שהייתה לי, הייתי מקום שלישי. אליפות ישראל שנייה שנה אחרי זה מקום שני, ואליפות ישראל שנה אחרי זה מקום ראשון. כאילו זה היה, אין להפסיד, יש פשוט להתאמן יותר חזק. ופה אתה רואה מישהו בזוגיות טיפה לא הולך, יאללה, גרוש פעם ראשונה, שנייה, שלישית. כאילו... חוזר על אותה... ואתה יודע מה? הוא באמת חוזר על אותם טעויות. אז אני לא אומר שאי אפשר להתגרש, לפעמים זה באמת מוצדק, אבל בסופו של דבר, אני אומר, התמדה, גם בעבודה, קצת קשה, לא מאתגר, האם אתה אתגרת, האם אתה יזמת, האם אתה, יש לך תקרת זכוכית, האם יזמת מה לעשות יותר? זה הרעיון. תפסיקו להיות חובבנים, תתחילו להתמיד בדברים שאתם רוצים באמת להשיג, ותעבדו קשה. יש משפט של דיאנה רסקין שאומר שהצלחה בין לילה זה עבודה קשה שלוקחת 20 שנה. נכון. זה מה שזה. זאת האמת. תעבדו קשה אם אתם רוצים להצליח,
ואנחנו מחכים לשאלות שלכם בסרטון הבא. יאללה חברים, ביי ביי.